אוהב אותה. ויהיה טוב. זה נחמד. כן, זה נחמד. זה נחמד. כן, נחמד. נחמד. זה אחלה. נחמד. נחמד. אבל האמת היא שהוא פוחד. להיות לבד. אז מה שווה כל סיפור האהבה הזה, בין בו פרחים? וכינורות ויקים שמנגנים. אז מה שווה כל סיפור האהבה הזה? שהם פרחים? כינורות ויקים? שמנגנים. זה לא רומן, זאת סתם ציטוט. אל תהיי מודאגת. זה לא עובד. זה לא פשוט מן הסתם. מהכאב הזה לא נמות. אך גם לא נחיה בשקט. זה לא רומן, זה סתם. הוא אוהב אותה והיא אותו. זה נחמד, זה נחמד, זה נחמד.